בסדר. שלום חיים בן פסח בניו יורק. שלום דוקטור מילשטיין, ההיסטוריון הגדול ביותר במדינת ישראל. תודה רבה. נו, היו בחירות שלשום, והבחירות האלה הפתיעו רבים, אותי הם לא הפתיעו. אותי הם מאוד לא הפתיעו, כי אני חוקר את תולדות המדינה ואת תרבותה ואת התפתחותה, ובעיקר את הצד הביטחוני, ובצד הביטחוני בסך הכל מערכת הביטחון מתפקדת פחות טוב ופחות טוב, גם בגלל שהאויבים שלנו מתפקדים יותר טוב. זאת אומרת, אפילו אם לא היינו יותר גרועים, עדיין באופן יחסי אנחנו יותר גרועים. יותר גרועים זה לא אומר שהמדינה נהרסת, אבל זה אומר שמשלמים מחיר כבד. ואם משלמים מחיר כבד, אז הנאמנות לערכים היהודיים והלאומיים יורדת, כי אנשים לפי עקרון השרידות חושבים על עצמם. אז אני תארתי לעצמי שחלק גדול מהישראלים לא מרוצים ממערכת הביטחון אפשר להגיד ניטרול הפלסטינאים והטרור, והם יבחרו באיתמר בן גביר, שהוא מבחינה שלילית מוצג כאיש הרב כהנה. בעיניי זה לא שלילי ולא חיובי, זה המציאות. אני לא מתייחס שלילי או חיובי, זה המציאות. המציאות היא מציאות של כולם, לא פחות מאשר של הקומוניסטים ולא פחות מאשר של אחרים. ובכן, תיארתי לעצמי שזה מה שיהיה, אבל אנשים מאוד מאוד הופתעו בעולם וגם בישראל. כיוון שאתה גם היית בתנועה של הרב כהנה בעודו בחיים, הליגה להגנה יהודית, ואחרי שנרצח אתה עמדת בראש הליגה, והיום אתה עומד בראש הארגון של כוח משימה יהודית, אז אני רוצה לשוחח איתך שתציג את עמדתך, שיפוטך, הערכתך, גם לגבי הבחירות, עם דגש על הנושא הזה של איתמר, וגם לספר למאזינים מי הוא מהו. בבקשה. קודם כל, אני כמו כהניסטים ותיקים אחרים, לא תמכתי באיתמר בן גביר. ואני לא היחיד. הכהניסטים הוותיקים באופן כללי לא תמכו בו. ברוך מרזל, מיכאל בן ארי, נועם פדרמן, מאיר אטינגר. אני לא שמעתי ברדיו את מיכאל מרזל, ובאמת הוא הסתייג ממנו, לא נגדו, אבל לא אמר שאני לא בעדו בכל אופן. הוא אמר שהוא לא תומך בו, והוא למעשה הציע שאנשים לא יצביעו בשבילו. אז זה פוליטית, אני חושב שזה פוליטית התנגדות. הבעיה עם איתמר בן גביר היא שהוא בעצמו אמר שהוא השתנה. הוא בעצמו אמר שהוא היה בן 17 כשהוא היה כהניסט, ועכשיו הוא מבין שהוא טעה. הוא אמר שהרב כהנה, מורנו ורבינו בשביל הכהניסטים, גם טעה, ועכשיו הוא מבין שהמצב שונה. ומה הוא אמר? מה המצב לפי איתמר בן גביר? הוא אמר בריאיון בערוץ הערבי, ואני מצטט, רוב הערבים נאמנים למדינה, סוף ציטוט. ועוד ציטוט, הערבים אוהבים את המדינה, סוף ציטוט. זה פשוט שקר. זה פשוט שקר גמור. הערבים לא נאמנים למדינה ולא אוהבים את המדינה. ומה שבן גביר מוכר לציבור זה פשוט אותה פנטזיה שאנחנו שמענו מכל הפוליטיקאים בעבר. כי איתמר בן גביר מאוד רוצה לרצות את התקשורת, לרצות את הממסד. הוא לא משהו חדש באמת, לדעתי. הוא גם אמר, כשהוא דיבר בבית ספר התיכון בליך, שהוא אוהב מיעוטים. מה זאת אומרת? שהוא אוהב את הערבים. הוא אוהב את הערבים? הוא אומר שהוא אוהב את הערבים, הערבים אוהבים אותנו,
והכל נפלא, חוץ מכמה ערבים רעים כמו אחמד טיבי, אבל הרוב המכריע של ערבים הם נאמנים, זה פשוט שקר. אפילו בשמאל לא מדברים ככה. אני לא מכיר אנשים, אני מכיר אנשים ממפלגת מרץ, והם לא אומרים אנחנו אוהבים את הערבים, אני לא שמעתי את זה מהם. אז אני חושב שזה מצב דווקא מסוכן. כי כשאיתמר בן גביר אומר את זה, זה הרבה יותר מסוכן מאיזה שמאלני. אם מישהו משלום עכשיו, או יש גבול, או מפלגת מרץ, או מפלגת עבודה, היה אומר דברים כאלה, רוב העם היה דוחה את זה, והיו אומרים, אה, זה שמאלני, מה אתה מצפה? אבל כשאיתמר בן גביר אומר את זה, זה באמת מסוכן, כי אנשים אומרים, אפילו איתמר בן גביר חושב שהם נאמנים. אנחנו לא נפתור את הבעיות שלנו, אם לא נכיר בעובדה, שכמעט כל הערבים חושבים שאנחנו גנבים במדינה הזאת, שאנחנו לא שאין לנו שום זכות למדינה יהודית, הם לא מכירים במדינה יהודית באמת, והם חולמים על היום שבו הם יכולים להחליף את המדינה ולהשתלט על ארץ ישראל כולה. זו תמיד הייתה שאיפתם של הערבים במשך 150 שנה, כבר אנחנו רואים את זה, וזה לא השתנה וזה לא ישתנה. ולומר אחרת, זה למכור לציבור אשליות, פנטזיות, ואני חושב שמה שהוא מציע כעת, במצע שלו, אני חושב שהמצע שלו רע. זה פשוט גרוע המצע שלו. אני לא חושב שהוא מביא לנו בשורה אמיתית. אני יודע שמה שאני אומר מאוד לא פופולרי אצל האנשים שהצביעו בשביל בן גביר, ומקווים שזה יביא לנו תקווה חדשה. אבל מה לעשות? לא נותנים לכהניסטים אמיתיים לרוץ. אם כהניסטים אמיתיים היו רצים, הייתה לנו בשורה אמיתית במדינת ישראל, כי הם היו מביאים שינוי אמיתי, שינוי חיובי. אבל בן גביר לא. אני רוצה להציג בפניך איזה תזה שונה קצת. הרי ההתפתחויות הן התפתחויות איטיות. זה לא מהפכני שפתאום עוברים מצד לצד. הרי אנחנו זוכרים שאת התשתית הערכית של היישוב ושל המדינה הניחו הקומוניסטים, הפציפיסטים, שהגיעו מרוסיה, פחות או יותר מקבילים לאלה שעשו את המהפכה לנין וסטלין. עכשיו העסק התפתח והתפתח לאט לאט עד שהליכוד עלה לשלטון. הליכוד עלה לשלטון זה התפתחות, אבל אי אפשר לומר במונחים שאתה מדבר שזה מתאים לכהניסטים. אבל זה יותר, זה מתקרב, רחוק אבל מתקרב. עכשיו אם אנחנו מדברים על בן גביר, ואם בן גביר שביותו בן 17 נטע לכהניזם, הוא היה חבר באיזושהי צורה, זה דבר שבמערכת הישראלית בעבר היה בלתי מתקבל על הדעת. הרי כהנה ככה עוצבה דמותו על ידי אלה שמעצבים את התרבות, שהוא השטן בכבודו ובעצמו. זה בכלל דבר היום ונורא. והנה אדם שקשור לדבר היום והנורא, אפילו בעבר, כבר רבים רבים מצביעים בשבילו, ואני רוצה להזכיר לך, או להגיד לך, שרוב אלה שהצביעו בשבילו לא יודעים בדיוק מה כהנה, מי היה כהנה, מה התרבות של כהנה, הם רק יודעים דבר אחד, שמשמיצים אותו. ואם כל כך הרבה אנשים, ולפי הידיעות הבוקר, שאולי לא ראית, כן ראית, אז בקרב החיילים עוד הרייטינג של בן גביר עוד עולה, אולי הם יקבלו עוד מנדט אחד. זאת אומרת, זה מראה שיש התפתחויות מנקודת מבט הכהניזם, התפתחויות לדעתי חיוביות. אתה לא חושב? לא, אני לא חושב. גם היו השמצות איומות נגד מנחם בגין והאצ"ל וג'בוטינסקי. דוד בן גוריון קרא לוולדמיר ג'בוטינסקי ולדמיר היטלר, עד כדי כך
אני פרסמתי את זה, כן. כן, ונכון, וכמובן הדבר הנורא ביותר, בן גוריון ציווה את רבין והפלמ"ח לרצוח בדם קר 16 גיבורי האצ"ל באלטלנה. זה היה נורא מה שקרה. וכמובן הסייזון כשמסרו יהודים לבריטים. עם כל זה, אנשים חשבו, במיוחד אנשים מעדות המזרח שהצביעו לבגין ולליכוד, ובגלל זה הייתה המהפכה כביכול ב-1977, הם הצביעו בשביל בגין, והם חשבו שבגין באמת יביא שינוי גדול והליכוד, אבל זה מה הם הביאו? בסוף... בחייך, הם הביאו את נוער הגבעות שאתה תומך בו. הביאו אפשרות לנוער הגבעות, בוודאי שהם לא תמכו, אבל אפשרות לנוער הגבעות זה בתקופה של בגין, לא בתקופה של, אני יודע, של גולדה מאיר. אני לא חושב שהם הביאו את נוער הגבעות, אני חושב דווקא, קודם כל, תחת הליכוד, מעל 90% מהנסיגות מארץ ישראל, מאז מלחמת ששת הימים, בוצעו על ידי הליכוד. הנסיגה מסיני, גוש קטיף, כל הדברים האיומים האלה, זה לא תחת ממשלות השמאל, זה לא שממשלות השמאל לא רצו לעשות את זה, הם רצו לעשות את זה, אבל הם לא היו מסוגלים, כי רוב העם לא שמח על השמאל. אבל כשיש ראש ממשלה ימני כביכול, הוא יכול למכור לציבור שזה בסדר. הם אמרו, נסיגה מכל סיני, זה לא יכול להיות כל כך רע אם מנחם בגין בעד זה. מנחם בגין, מפקד האצ"ל, אומר את זה, זה לא יכול להיות כל כך רע. אם אתה זוכר, אפילו מפלגת העבודה התנגדה לנסיגה מכל סיני. לפני שבגין הציע את זה. כשבגין הציע את זה, כולם אמרו שזה בסדר. וזה רק דוגמה אחת. גם מעל 90% מהגירושים של יהודים בארץ ישראל, אם זה גוש קטיף או ימית או הגירושים ביהודה ושומרון, מעל 90% מהגירושים בוצעו תחת ממשלות הליכוד. אני חושב שהם הביאו רע למדינת ישראל. זה נס מהקדוש ברוך הוא, שיש לנו נוער הגבעות, שיש לנו הרבה בני נוער בריאים ושמבינים את העניין, אבל זה לא הודות לפוליטיקאים האופורטוניסטים של הליכוד לדעתי. מה בן גביר כן יעשה? בן גביר אמר שהוא בעד דו-קיום עם הערבים. הרב כהנא, הדבר הראשון שהוא אמר, הוא אמר אין דו-קיום עם מיליוני אנשים שחושבים שאין לנו זכות למדינה יהודית. הוא אמר אין דו-קיום. בן גביר אומר שיש דו-קיום. לא רק זה. אני, ונראה אם אני צודק, נראה אם מה שאני אומר עכשיו יקרה. בן גביר טוען שהם צריכים לטפל במחבלים, לא בערבים. הערבים הם לא מחבלים. כאילו זה משהו נפרד, כאילו הערבים לא תומכים במחבלים, למרות כל הסקרים שהראו שכמעט כל הערבים תומכים בחזבאללה, בחמאס, בפתח. אבל בכל זאת, הוא מנסה עכשיו לשכנע את הציבור שהערבים לא תומכים במחבלים, שזה שקר, הם כן תומכים. בכל אופן, הוא אומר שעכשיו יטפלו במחבלים לפחות. אפילו זה לא יקרה. אני אומר לכם שזה לא יקרה. מי המחבל מספר אחד בארץ ישראל היום? אבו מאזן, מחמוד עבאס, בפתח, ברמאללה. או המחבלים בעזה. הם יטפלו בהם בממשלה הזאת? לא רק שהם לא יטפלו בזה. לא רק שנתניהו לא טיפל בזה במשך 15 השנים שהוא היה ראש ממשלה, אלא נתניהו נתן להם יותר סיוע מממשלות השמאל. הוא נתן להם חשמל בחינם, אוכל בחינם, מיליארדי שקלים, כל מיני סיוע. הם לא יכולים לשרוד לשבוע בלי הסיוע מישראל.
הם היו ברעב בלי הסיוע מישראל, נתניהו נתן להם עוד יותר, ונתניהו אגב הוא מתפאר בזה, הוא אמר בפני בוחרים ערבים, אני עזרתי לכם יותר מהשמאל, זו אמת, הוא כן נתן להם יותר, ואני אומר שבן גביר יצביע בעד סיוע למחבלים, הוא אומר שהוא בעד עונש מוות למחבלים, במיוחד מחבלים שרצחו יהודים, אבו מאזן רצח יהודים, ואנשי פתח רצחו יהודים, הם יפעלו נגד אבו מאזן ופתח, לא רק שהם לא יפעלו נגדם, הם ייתנו להם עוד יותר סיוע מהשמאל. אז, וכולם יאמרו, זה בסדר, בן גביר, הוא ימני, כי הוא ידבר כביכול כימני, אבל המדיניות עדיין תהיה מדיניות שמאל, והוא יכול לעשות את זה בלי לשלם מחיר פוליטי, כי העם שלנו כל כך רוצה להאמין שסוף סוף יש לנו מנהיג אמיתי, אבל האמת היא שאין לנו. תגיד לי, אתה אומר שאתה אישית הכרת את בן גביר. נכון. נפגשת איתו? לא, אני הכרתי אותו דרך שיחות טלפון, וגם הוא היה חבר בפורום שאני הקמתי. מה אתה אומר עליו באופן אישי, בלי קשר עם הצד, עם הבחירות? איזה מין טיפוס הוא? אני מהסס לומר מה אני חושב, כי זה שלילי. תגיד, אני, חופשי. אני מהסס, כי אני לא רוצה לתקוף מישהו אישית. אני לא רוצה להפוך את זה לאישי. אני מהסס לעשות את זה. אני חושב שהוא אופורטוניסט. אני חושב שהוא לא האידיאליסט שאנחנו ראינו ברב כהנה, ויש עוד משהו מסוכן מאוד. בן גביר אומר שהרב כהנה לא היה פרגמטי, לא היה מציאותי. תראה, אני מציאותי, עכשיו אני אהיה שר, והוא כן יהיה שר בממשלה. הרב כהנה, תראו מה קרה לו. הוא נפסל ובסוף הוא נרצח. אתם רואים, צריך להתקפל וצריך לתת לממסד כל מה שהם דורשים ממך, אחרת אם אתה תלך עם העקרונות שלך, תראו מה יקרה בסוף. זה סילוף ההיסטוריה לומר דבר כזה לעם ישראל. הרב כהנה שחרר מעל 2 מיליון יהודים בברית המועצות, בגלל המחאות של הליגה להגנה יהודית, בגלל מה שעשינו למען יהדות ברית המועצות, היהודים האלה השתחררו בסוף. וגם הרב כהנה עמד לשנות את ישראל, הוא עורר את העם, כשהוא היה בכנסת רק עם מנדט אחד, אבל הוא באמת עורר את העם הרבה יותר מבן גביר. מה שקורה עם בן גביר עכשיו, קרה עם הרב כהנה בריבוע בתקשורת כשהוא היה בכנסת. ואז זה סילוף ההיסטוריה, הרב כהנה שינה את ההיסטוריה, בן גביר לא מביא לנו שום שינוי אמיתי, לא מביא לנו שום בשורה אמיתית, ואני פשוט חושש שיהיו ממנו דברים רעים, כמו מה ההצעה הראשונה שלו? ההצעה הראשונה שלו זה חסינות לשוטרים, חס וחלילה שניתן חסינות לשוטרים. זו הצעה איומה. אם ניתן חסינות לשוטרים, הם ישתמשו בחסינות הזאת אך ורק נגד יהודים. כל כלי שאנחנו נתנו לשוטרים, לשבקניקים, למגבניקים, כל כלי שנתנו להם, השתמשו בזה אך ורק נגד יהודים ולא נגד הערבים. למשל, עכשיו יש בנייה ערבית המונית, בלתי חוקית לחלוטין, בלתי חוקית בעליל ביהודה ושומרון, גם בנגב, גם בגליל. השוטרים לא נוגעים בבנייה הערבית הבלתי חוקית, אבל הורסים בברוטליות, בפוגרומים, את המבנים הצנועים של נערי הגבעות. הם משתמשים בכלים שיש להם אך ורק נגד היהודים. הם גיבורים על היהודים, אבל כלפי הערבים הם לא עושים כלום. זה מה שיקרה אם חלילה ניתן לשוטרים חסינות.
אז מה אתה אומר מבחינה, קודם כל, תראה, הרי נתניהו בסופו של דבר יכול גם להקים ממשלה אולי בלי בן גביר. זאת אומרת, הוא קודם כל יחלק בין סמוטריץ' לבן גביר, בן גביר הוא יוציא החוצה, ובמקומו יביאו מישהו מהמחנה השני. והרי מדברים על זה כבר שאולי לא הוא יהיה ראש ממשלה, אלא מישהו אחר מהליכוד. מה אתה אומר? אני לא חושב שנתניהו יכול לעשות את זה. אני חושב שנתניהו היה, אני לא חושב שהוא יכול לעשות את זה, כי הוא הבטיח, לא רק הבטיח להביא את בן גביר, ואני יודע שהוא הבטיח דברים דומים בבחירות הקודמות ולא קיים, אני יודע את זה. אבל הפעם הוא ראה שהרבה אנשים בציבור אמרו לו שהם לא יצביעו ליכוד אם הוא ינסה להקים עוד ממשלה עם בני גנץ או עם עוד שמאלנים. אז אני לא חושב שהוא מסוגל לעשות את זה. אני חושב שהוא פוליטית חייב להכניס את בן גביר עכשיו, ואני לא חושב שזאת תהיה בעיה בשבילו. אני לא חושב שבן גביר יהווה בעיה בשבילו. בן גביר נאמן לנתניהו. התחילו להתפרסם בתקשורת, שבטח ראית את זה בניו יורק, ארצות הברית ככה קצת רומזת שזה לא לרוחנו אם בן גביר יהיה בממשלה ודברים מהסוג הזה, ויכול להיות שזה ישפיע עליו. כן, אתה אמרת אגב שאני בניו יורק, אני חושב שבשביל אלה שלא יודעים, שכדאי לי לציין שאני בניו יורק בעל כורחי, לא נותנים לי לעלות לארץ בגלל העובדה שאני כהניסט ותיק, ואני כהניסט שלא מתפשר בדעות שלי. אני לא בניו יורק כי אני רוצה להיות בגלות הארורה, חס וחלילה. נכון שיש גורמים בארצות הברית שאומרים שיהיה חרם על בן גביר, וזה, קודם כל, כל זה עוזר לבן גביר כשזה קורה. כי ישראלים לא אוהבים כשעושים דברים כאלה. אני זוכר שאמרו אותו דבר על בייגן, כשבייגן נבחר ב-1977, בהתחלה היו בהיסטריה כשבייגן נבחר, עד שהם הבינו שבסוף בייגן יוותר בסיני, ובייגן יוותר יותר ממפלגת עבודה. אבל בהתחלה היה אותו יחס כלפי בגין. תגיד לי, מה אתה אומר, אם אנחנו כבר מדברים, על המדיניות של ישראל, איך היא צריכה לנהוג ביחס לאוקראינה? האם היא צריכה ללכת לחלוטין עם ארצות הברית ולתמוך באוקראינה ולספק לה נשק? או יש אינטרסים אחרים ש... רוסיה נמצאת בסוריה ויכולה להזיק לנו ויכולה גם להפעיל נגדנו כוחות, איראנים וחיזבאללה. איך אתה רואה את הדברים האלה? קודם כל, אוקראינה היא מדינה של אנשים שרצחו מאות אלפי יהודים בשואה. ועד עצם היום הזה הם מהללים את פושעי המלחמה שרצחו את היהודים באוקראינה, בבאבי יאר, ומאוד אירועים איומים שקרו במשך השואה. ואני, מה לעשות, אני כהניסט, אז אני חושב שאין מחילה על דברים כאלה, ואני לא מוכן לסלוח לדברים כאלה. אני חושב שזה לא אינטרס ישראלי להיות מעורב הדבר הזה. תנו להם להילחם, גם הרוסים, גם האוקראינים, הם רצחו יהודים במשך מאות שנים, תן להם לעשות מה שהם עושים עכשיו. זה אין אינטרס ישראלי להתערב, זה לא משהו ש... אני חושב שכל התערבות ישראלית זה סתם רער לנו, לדעתי. ואתה הרי בכל זאת אזרח ארצות הברית, אז אתה תומך בעזרה שארצות הברית נותנת לאוקראינים? לא. אני לא תומך בעם שרצח מאות אלפי יהודים. אני
אני לא סולח כשרוצחים את האחים שלי. לא, מה שהם עשו בשואה ומה שהדור הזה של אוקראינים עושים, כשהם משבחים וסוגדים לנאצים בשואה באוקראינה, זה דבר נורא. וגם הנשיא היהודי כביכול שם, שהתנצר אגב, ונשוי לגויה, והוא משתף פעולה עם כל הנאצים שם, בשבילי זו סיבה עוד יותר חזקה לא לתמוך בהם. אז מה אתה אומר אם נחזור לישראל? איך אתה רואה את ההתפתחויות? מה יהיה בעתיד? איך זה ילך? בעתיד הקרוב אני חושב שזה מצב לא טוב. בעתיד הארוך אני מאוד פסימי, או מאוד אופטימי, סליחה, מאוד אופטימי בעתיד הארוך, כי בעתיד הרחוק, כי אני יהודי שמאמין, אני יהודי שמאמין שכל ההבטחות של הקדוש ברוך הוא בתנ״ך יתגשמו בסוף, ואני לא יודע איך, אני לא יודע איך הקדוש ברוך הוא יעשה את זה, אבל יום יבוא ויהיו לנו מנהיגים אמיתיים, ועם מנהיגים אמיתיים אנחנו כן יכולים לפתור את הבעיות שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את כל הכלים הדרושים כדי להיות מדינה עשירה, חזקה, גדולה. יש לנו את כל הכלים, אבל לא משתמשים בזה, כי אנחנו מפחדים מאומות העולם, ומפחדים מהערבים, ומפחדים מהשמאל בישראל, מהבגץ, ממיליון דברים, וזה מונע התנהגות שפויה. ואני חושב ש יום יבוא וסוף סוף העם כן יתעורר, כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו בתנ״ך דרך הנביאים. זה יקרה בעתיד. איך זה יקרה לא יודע, אבל זה יקרה. תגיד לי, אבל עכשיו בארצות הברית בעצם מתגברת תופעת האנטישמיות, נכון? נכון. ואתם כתלמידי הרב כהנא והליגה להגנה יהודית פועלים בעניין הזה, מה אתם עושים? עכשיו לא, עכשיו הליגה לא קיימת יותר, ואנחנו עכשיו מתרכזים בפעולות למען נוער הגבעות ביהודה ושומרון, אנחנו לא פעילים בארצות הברית. הקדוש ברוך הוא עושה לנו טובה עם האנטישמיות. אני יודע שזה נשמע נורא, אבל צריך להזכיר ליהודים המתבוללים באמריקה שהם יהודים. ולפעמים האנטישמים מזכירים להם שהם יהודים. זה כמו גם בארץ רואים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו במזרח התיכון שכנים עוינים. ברוך השם שהשכנים שלנו עוינים. אילו השכנים שלנו היו שוודים, היינו מתבוללים, וזה היה הסוף שלנו. אז לפעמים מה שנראה רע, לא כל כך רע. אני מסכים, אבל אני כן חושב שאתה צודק שהאנטישמיות יכולה להפוך לבעיה הרבה יותר חמורה בסוף, כי מאשימים את היהודים בכל הבעיות שיש לנו באמריקה. יש שם שחור אחד, אני לא כך זוכר שמדברים עליו מדי פעם, שהוא ממש פועל באופן נמרץ בארצות הברית, שהיהודים הם אשמים בכל הצרות של ארצות הברית. מה שמו של השחור הזה? קניה ווסט. נו, אז מה עושים איתו? יש חרם נגדו, יש... זה באמת, זה... אם זה לא היה כל כך מסוכן, זה היה מצחיק. כי הוא מיליארדר. הוא מיליארדר בגלל יהודים. היהודים נתנו לו את כל ההזדמנויות הכלכליות שלו. היהודים הם ששחררו את השחורים באמריקה. השחורים באמריקה לא היו להם שום זכויות. זה היהודים שנלחמו בשבילם. היהודים עשו בשבילם מה שהם לא עשו בשביל 6 מיליון יהודים בשואה. בשביל, מה שהם לא עשו בשביל יהדות ברית המועצות, חוץ מהליגה להגנה יהודית.
היהודים האחרים לא פעלו בשביל היהודים בברית המועצות, עד שהליגה עוררה את היהודים באמריקה. אבל בשביל השחורים, היהודים באמריקה, ממש יהודים באמריקה נרצחו במאבק למען השחורים. שוורנר וגודמן, שני יהודים צעירים, נרצחו על ידי הקו קלוקס קלאן במדינת מיסיסיפי, כשהם נלחמו למען זכויות השחורים. ואין קבוצה באמריקה יותר אנטישמית מהשחורים באמריקה עכשיו. הם שונאים את היהודים, וזה למרות שיהודים עד היום הזה מממנים את כל הארגונים של השחורים, תומכים בהם. זה, זה, זה לא יאמן. איך אתה מסביר את התופעה הזאת? אני חושב שאחרי 2000 שנות גלות, אנחנו השתגענו. אני חושב שאנחנו לא עם נורמלי, אנחנו לא עם שפוי. אבל למה השחורים שונאים את היהודים? מה יש? למה הם, בגלל שהיהודים מצליחים? נכון, קינה היא אחת הסיבות, קינה אחת הסיבות. יש סיבות אחרות, יש, הם רואים, הם חושבים שהיהודים צפויים. למה הם צפויים? כי הם מדברים על איך צריך להילחם למען השחורים, אבל ברגע ששחורים עוברים לשכונה יהודית, כל היהודים מוכרים את הבתים שלהם ובורחים. אז הם חושבים שהיהודים צפויים, והם חושבים ש... אבל קינה, זו אני חושב הסיבה העיקרית. אגב, אני חושב שקינה היא סיבה חשובה לשנאה הערבית כלפי היהודים. אני חושב שזה לא משנה כמה אנחנו נעשה לערבים, כמה סיוע ניתן להם, יש קינה. יש קינה בוערת שם, ותמיד תהיה שנאה, לדעתי. אז רגע, מצד הערבים יש גם קינה כלפי ארצות הברית, כמדינה מצליחה. נכון מאוד. אז גם שונאים את ארצות הברית. נכון, נכון מאוד, כי הם רואים את זה לעומת העולם המוסלמי, ולמרות כל התעמולה שלהם וכל הניסיונות לשכנע את עצמם שהאסלאם והעולם המוסלמי עליון על הכופרים האלה באמריקה או בישראל, אני חושב שעמוק עמוק בפנים הם מבינים את המצב האמיתי יש קינה שם, כן. טוב, הייתה לנו שיחה מעניינת, כרגיל, אז אני אעלה את זה לרשת. אני מקווה שאלה שמנהלים את הרשת לא יזדעזעו, הרי גם יש דברים כאלה. הם בודקים הכל מה קורה, אבל בכל מקרה, יעלה או לא יעלה, אני מקווה שכן יעלה, אז אני אשלח לך קישור, וכמובן נפיץ את זה בכל האמצעים שיש לי, ולך אתה תפיץ אצלך. אז אני מבין ממך שעוד מעט אתה הולך לעבודה כדי להרוויח כסף ולשלוח לנוער הגבעות, נכון? נכון, נכון מאוד. אז שיהיה לך יום טוב ותודה רבה. תודה רבה, תודה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.